אנחנו רוצים לעבור עכשיו לך, שמעון ריקלין, הפגנה. הפגנה, או תקרא לזה עצרת תמיכה בראש הממשלה, קהל ההמונים מתכנס והולך. אנחנו משערים שהגיעו לפה הרבה אנשים, כי משטרת ישראל חשפה פה הרבה רחובות. נמתין לראות, תכף נביא מפה את התוכנית. פתיח ומתחילים. ערב טוב לכם, אתם יחד איתנו כאן בליבה של ירושלים, סמוך למעון ראש הממשלה בבלפור. ערב טוב ארי גלר. ערב טוב שמעון. תגידי, מה אנחנו עושים פה בעצם, ולמה המשטרה עושה פה את כל הרחובות? ואמר לי איזה מפגין שעבר פה מקודם, שמפגיני השמאל נכנסים חופשי למקום שלהם, ופה כל איש ימין תראה לנו טאג, בודקים הכל, כאילו מכבידים. מה אני מפספס פה ארי? לא, אתה לא מפספס כלום, אני חושב שפעם ראשונה, אולי למראית עין, אתה יודע, ימין כנראה הגיש איזושהי בקשה רשמית שהוא רוצה להפגין, אז היה צריך לתת לו גם להפגין. ולא רק זה, נדמה לי שהמפגינים הרוויחו פה מה שנקרא פעמיים כי טוב, שגם נאלצו לפנות את המפגינים, באו חשבון עם מפגיני השמאל, ואלה נאלצו לפנות להם לכמה שעות. עצרת תמיכה לא יותר מדי גדולה. אני ראיתי שאנשים פה על המרפסות ממש התבאסו, שצעקתי למישהו מקודם, למה? הוא אומר לי, לא יהיו פה היום מופעי עירום, לא יהיה פה שום דבר. תגיד לי, מה קרה לשמאל הישראלי, לשמאל האינטליגנטי, לשמאל של אנשים חכמים, שהם הולכים למיצגים שפשוט מטורללים? עירום, גסויות, אלימות, נגמרו הטיעונים? מה קרה? כן, הטיעונים נגמרו מזמן, עכשיו זה שלב, אתה יודע, האומנות, היצירתיות. זה אומנות. מוות ליהודים זה אומנות. מה קורה לכם? האסקפיזם. כתובת תג מחיר על קיר זה דבר נורא והיום. אבל מוות ליהודים זה אומנות. נשים מתפשטות, עברי מין. קריאות לאון לשרה נתניהו, זה אומנות. תראה, ואם אתה רוצה, אמרתי, יש, נתתי כמה קטגוריות, אבל אם אתה רוצה ממש להעמיק, אז תחום הנפש יכול ללמוד את זה. אממה, הבעיה שנדמה לי שבאוניברסיטאות אנחנו נמצא בעיקר אנשים מהצד השני, אז אף אחד לא יבדוק את הדבר הזה. אבל כן, יש הרבה סימני שאלה שמצביעים על ה... תשמע, אני רוצה להגיד לך הרהור כפירה, שאולי זה דעה לא כל כך פופולרית. אני מקווה שמפגני הימין לא ישמעו אותי, אני חושב שהפגנה פה היום היא טעות, ואני אנסה להסביר למה. מאז שפרץ הסכם השלום עם איחוד האמירויות, השמאל הישראלי לדעתי נמצא במצב של אובדן השלטונות. אגב, אני פונה מפה לראש הממשלה נתניהו, תעשה טובה, בלי עוד הסכם שלום, בחריין, סודן, הם גם את זה לא מעכלים, הם יקפצו מהגגות, עשה טובה, תתחשב בהם טיפה. ואז פתאום, אחרי כל ההסכם הזה, אנחנו שוב חוזרים לבלפור. בשביל מה? ההפגנות פה התחילו לדוח. תראה, אני לא חושב כמו שזה, אין פה יותר מדי אנשים מהימין, הימין לא באמת בא לפה, ומה שאמרת הוא בהחלט נכון, ותראה, אנחנו נמצאים פה עכשיו לדעתי במלחמה האחרונה של מתנגדי נתניהו להחזיק את סדר היום, כי אם יבואו פה עוד כמה הסכמי שלום, אז אנחנו מבינים שהסיפור הזה ייגמר לחלוטין. לא, זה יאשימו את נתניהו ברצח. אין בעיה, אנשים יקפצו מהגגות. יהיו מלא האשמות, אבל תראה, אחד מהדברים זה שתמיד השמאל מנסה לייצר, הוא מנסה למנוע יצרנות, ואז להגיד למה לא קורה, וזה חלק מהיסודות של ההתנהלות שם. מה שקורה זה שנתניהו מצליח לייצר עשייה, ואומנם לא הצליח עם הריבונות, הצליח לייצר הסכם שלום, הדבר הזה יגרור עוד, וזה פשוט לא כי הם רוצים, זה אמן או בלעם שנאלץ לברך על... ממתי שמאל חמוץ כזה כשחותמים על הסכם שלום? לא שמעתי על כזה דבר, לא מכיר את זה. ממתי שהוא איבד איזושהי תפיסת עולם, והוא עסוק בלהדיח מישהו אחר כדי לשלוט... מיכאל דורין, עורך דין, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. תגיד לי, כמה אנחנו... אני לא יודע אם להיות שמח או עצוב. תראה, מצד אחד, כל ישראלי כמעט שאני פוגש אותו, בתי קפה או בכל מקום, כולם כבר מתחילים לארגן ביזנס בדובאי ואבו דאבי. כולם שמחים. כולם שמחים, למרות שהמיתון פה נורא. אין לי מקום בתי הקפה, אין לי מקום בעיקר, אבל המיתון קשה מאוד, אוקיי? חבר'ה, זה היה בצינות, לא להתעצבן. עכשיו, זה מצד אחד. מצד שני, הם באים ואומרים, נתניהו הסכים למכור F-35 למרות שלא הסכים, למרות שרבין מתברר שכבר הסכים את זה לפני הרבה שנים. למרות שאולי זה גם נגד האיראנים, זה גם לא רע. אבל זה אותם אנשים שהוא צודק, אבל אנחנו מהקהל, גם נתנו נשק למחבלים, ובעיקר לא התנגדו להסכם הגרעין של איראן. פתאום גם מפריע להם הסכמים עם דיקטטורים, אתה יודע, זה עולם הפוך, אבל ארי יצחק. אני ראיתי מישהי מהארץ שכותבת, איך אתם רוצים שאני אשמח על כזה הסכם שלום, אני לא מבינה מה התפיסה הסביבתית של שמירת הסביבה באבו דאבי. תגיד לי, דבורין, מה קורה פה? מה קורה פה?
זה נאו-מרקסיזם בהתגלמותו, מה שקורה בצד השני. דבר איתי עברית, לא יודע מה זה נאו. מה שהם רוצים, יש להם אסטרטגיית מאבק מתמיד, וזה ממש לא אכפת להם ולא מפריע להם. מה קורה בכלל? מה קורה? זה לא מעניין אותם. הם רוצים בגדול, בתפיסה, להחליש את המדינה היהודית והמדינה הציונית, בסדר, להחזיר שטחים, ואם אפשר בדרך גם להחזיר את החלים הביתה. ואם אפשר גם בדרך להרוס את המשפחה, ואם אפשר לקחת את החרדים ולקלוא אותם. עולם חדש נבנה ואת הישן נחריבה. אבל קודם כל נחריב. וגם שלום עם האמירויות לא יפריע לתוכניות האלה. תראה, שים לב בהמשך למה שמיכאל אמר, תראה, קורא, שים לב תמיד מי השותפים שלהם, הם תמיד, זה תמיד ציר הרשע. אובמה רצה לעזור לאיראן, לתת לה כסף. אנחנו רואים מי הציר, זה תמיד חיזבאללה. הם תמיד הציר, זה, הם מעדיפים את המסתננים על פני היהודים, את הפלסטינים על פני המתנחלים. זה תמיד, אתה רואה אותם במקומות עם האנשים. צר לומר, כל מה שתורם, אבל המשטרים הכי אפלים והכי כל מה שתורם להחלשת המדינה היהודית או הציונית, אחד מהרכיבים האלה. אתה אומר פה שמה מאוד חמורה, הם לא רוצים מדינה יהודית, לא, הם רוצים חלקם מדינה? חלקם כן, חלקם כן, אבל בסוף, okay. הכוחות שמניעים, הכוחות הארצניים, הטרלול, הכסף, הוא בא בשביל לפגוע במדינה היהודית ובציונות, בכל דרך שהיא. עכשיו, הואיל והמתנחלים היום, והנושא של הריבונות, והתפתחות יישובים, זה הציונות המודרנית, מה לעשות? גמרנו לבנות בתל אביב בגדול, אז את זה צריך לתקוף, וגם בריתות, מה שצריך לעשות בשביל זה, כל, כל מי שנמצא ברשתות רואה את ברכות שלום, שבת שלום ושמחה. הרי לא היה כזה דבר, תמיד עד היום הסכמי שלום שהיו, אז הישראלים חגגו, ערבים היו די אדישים. פה קורה דבר הפוך, האנשים באבו דאבי ודובאי שמחים, מי שנמצא ברשת רואה. מה, אני קיבלתי פנייה, שמעון, אני הייתי בקשר עם חבר'ה מאבו דאבי, אחת מקבוצות ההחזקות הגדולות ביותר, מיליארדים של דולרים, לפני כמה חודשים אמרו לי, תשמע, בגלל המצב הפוליטי, אנחנו לא יכולים לעזור לחברות ישראליות. לפני יומיים הם פונים אליי, הם זכרו אותי, פונים אליי, מיכאל, המצב השתנה, בוא נתחיל לעשות עסקים. דברים משתנים, דברים משתנים מול הפרצוף שלנו, והשלום הזה הוא הרבה יותר מסתם שלום. זה פירוק של בריתות שהיו פה היסטוריות, זה ניצחון הדוקטרינה של נתניהו, אם תרצה, ובגלל זה השמאל כל כך חמוץ. אבל אתה חייב להודות שיש פה בעיה. יש פה בעיה עם השלום הזה, אני אגיד לך מה הבעיה. אני אגיד לך מה הבעיות. א', אין אוטובוסים מתפוצצים. לא פינו שום יהודים מהבית שלו, לא מגרשים אף אחד. אין פה מלחמות, לא נותנים נשק למחבלים. לא מכניסים פה את אויבי ישראל. אין מכחישי שואה, זה בעיה, זה בעיה. אין אנשים שקוראים לנו נאצים. קצת בעייתי, ארי, לא? תראה, אני רוצה רגע, אתה יודע, לקפוץ, סתם, אני לפעמים מסתכל על נתניהו, אין לי היכרות עם האיש, אבל אתה רואה, אפילו את שולחן המשרד שלו, אין שם מחשב, זה היום כבר מקובל בעוד כל מיני. נכון. אתה מבין שנתניהו מסתכל בכלל לחיים דרך קומת 900, דרך היסטוריה, דרך ספרים, דרך, איך עובדים? מורשת, מורשת. איך מתנהלים? מה המורשת שהוא ישיר? זה רגע, מורשת. הם אנשים שבזים להיסטוריה. מורשת, רגע, מורשת זה המצפן שלו, אבל הוא קודם כל מסתכל על האירוע הזה כך. וכשאתה מסתכל על מה, לאן אנחנו, כפסע לפני מה אנחנו, אתה מבין שמדינת ישראל היא השחקן שסובב את כל המזרח התיכון. זה מדהים. בשביל שהאינטרס שלה יתגשם, יתממש. זה כאילו, אין דבר יותר מדהים מזה, ואנחנו יודעים שהוא עבד על זה שנים. אנחנו מכירים את הדבר הזה. אני באופן אישי, סתם כמי שעוקב מהצד ואוהב פוליטיקה, אני כתבתי לפני שנתיים מאמר שככה בא לנושא, ושאלתי תוך כדי שאלה פשוטה, אנחנו קוראים פה בישראל על כל איזה רמת של שר, על דברים שהוא עשה מאחורי הקלעים. וזה איך פעם אחת, אין על הבן אדם הזה, אני ברור לי שהנשיא המצרי והירדני ועוד כל מיני שחקנים נמצאים על הקו שלו ושל האנשים שלו ומחפשים. ברור. ואף אחד פה לא רואה את הדבר המטורף הזה. ברור יותר מזה. תשמע, הם לוחשים לך את התודעה. נכון. זה הסיפור. הם רוכשים מטוסים F-35 כי איראן היא האויבת שלהם. זה טוב לנו. זה טוב למדינת ישראל. אני רוצה להרחיב לך, כמו שמהנדסים את התודעה בעניין הזה, שנתניהו כמה אמרו שהוא הורס את יחסי החוץ. היום כבר אתה כמעט לא יכול להתווכח עם הדבר הזה. הוא פוגע ביחסים עם ארצות הברית. צונמי מדיני כמובן. אתה מבין? אז אותו דבר, כך גם לכל מה שעושים לו עם הנושא המשפטי שלו. נתניהו, שאומרים עליו שהוא מושחת, שמע, כל כך הרבה שנים, הוא כמעט הבן אדם האחרון שאתה יכול לומר עליו שהוא מושחת. הוא הדבר האחרון שאפשר לומר. עכשיו, תשמע. הנה, חבר'ה תומכים בי מהיציע. יפה. עכשיו, תשמע. אבל זה אותו הנדסת תודעה, אותה הנדסת תודעה. צריך להבין את זה. בוא, אני רוצה לשאול אותך. אתה עורך דין, אני רוצה... אני בטוח שיש לך דילמה אתית. כי מצד אחד תוקפים פה את שלטון החוק, ליד בן ארי. כן. שהיא מייצגת את שלטון החוק, היא פשוט מלאך השם מרחף בשמיים. ומצד שני יש בעיות, אנחנו שומעים על כל מיני פיצולים ודברים. זה הרבה יותר מפיצולים, זה הרבה יותר מפיצולים. ריקני, אתה צריך להבין.
היא ניגשה למכרז. אני משתדל להיות מדויק, אני עיתונאי, מיכל. אני אמשיכה יותר מדויק. היא ניגשה למכרז שאסור היה לה לגשת אליו. כדי לגשת למכרז הזה, היא הציגה את עצמה כמשהו שהיא לא הייתה. אתה יודע איך קוראים לה עבירה הזאת בספר החוקים? התחזות? סתם, רישום כוזב. קודם כל, רישום כוזב במסמכי תאגיד, שאתה מציג את עצמך. עכשיו, היא הגישה כתבי אישום. קח את הקבלן גבי מגנזי, אולי שמעתם עליו, אחת מחברות התשתיות הגדולות בארץ. האשימו אותו שהוא צרף מישהו כדי להתחרות ביחד במכרז, שאחרת הוא לא יכול היה לצרף. כלומר, הוא הציג מצג שווא, זה בדיוק מה שהיא עשתה. זה אחד. שתיים, היא זכתה בהטבה של מאות אלפי שקלים. מאות אלפי שקלים לכיס. אתה מדמיין אם זה היה ביבי? אתה מדמיין אם זה היה אמסלם? אם זה היה ריקלין? מה היו עושים לו? עורך הדין דבורין, מתי תהיה העצומה של עורכי דין מהימין שיגידו, איבדנו אמון במערכת אכיפת החוק? לא תהיה עצומה. אופה, שאלה טובה. הם מפחדים. הם מפחדים. רוב עורכי הדין. שימון, אם אנחנו... רגע, תן לו. רוב עורכי הדין. שימון, אם אנחנו נמצאים במצב שהוא אומר, הם משתינים מהמקפצה ולא סופרים אותך, אז מה השלב הבא? איך מתמודדים עם כזה דבר? תראה, אין לך דרך אחרת. אתה מגיש תלונות. שבוע הבא אני אגיש תלונה נגד ליאת בן ארי בעניין הזה, ובקש לפתוח בחקירה פלילית, כמו כל אחד אחר. עד עכשיו לא הגישו תלונה. עכשיו עוד לא הגישו. משטרת ישראל לא נגע בזה. רגע, חכה. אני כבר לא מדבר איתך על הפיצולים, שזה נורא מוזר, שמנהלת מחלקת אכיפה כלכלית בפרקליטות המדינה, פיצלה בניגוד לחוק, כנראה הצהירה תצהיר כוזב למינהל מקרקעי ישראל. אתה יודע, שימון, אתה מתעסק בנדלן קצת, שכשאתה מקבל טופס 4, אתה צריך להציר כחוק שלא פיצלת, שלא חרקת, כל הדברים האלה. מה הם כתבו שם בדיוק, היא ובעלה, כשהם קיבלו את הטופס 4? זה לא מפריע למישהו שהמשנה פרקליט המדינה נתנה אולי תציר כוזב? איך אתה מסביר את ההגנה של התקשורת הישראלית? פשוט מאוד. מילא, הם לא דיווחו, עכשיו הם שברו שיא חדש. עכשיו הם אפילו לא תוקפים אותה. היא ראש החץ במלחמה נגד נתניהו, ועד שהיא לא תסיים את העבודה, הם לא יתקפו. דרך אגב, יום אחרי שהיא תסיים את העבודה ונתניהו יורשע או משהו כזה, חס וחלילה, אז פתאום נראה את כל הכתבות. בדיוק כמו שראית על מנדלבליט, אחרי שהוא הגיש את כתב האישום, שפתאום המקור השתחרר לו ועוד כמה. כי אז רביב דרוקר יכול להגיד, אני כן תקפתי. וזה סוד הקסם של צד שמאל של המפה. הקסם. הם יודעים מה הם עושים. צד שמאל של המפה. הימין עוד יש לו מה ללמוד. יש לו הרבה מה ללמוד. יש לו יכולת לסגור סיפורים. אתה רואה את זה גם בפרשת הרפז ובעוד כל מיני סיפורים. אתה רואה סיפורים גם לא מתוחכמים, ואיך, אופס, הם נסגרים בצורה מדהימה. אבל וגם שנייה אחרי זה, רגע אחרי מישהו שלא צריך אותו. חבר'ה, לפני שאנחנו מסיים את האייטם הזה, אימור קצר, הולכים לבחירות. הלוואי, מפתח על אלוהים, הולכים לבחירות. אתה חושב שכן? לא יודע מה ביבי רוצה. אני גם לא יודע מה ביבי רוצה, אבל שאלת... חבר'ה, מה אתם אומרים? צריך ללכת לבחירות או לא? לבחירות אנחנו רוצים. לא שומע. כל שבוע בחירות. כל שבוע. כל שבוע. טוב, מיכאל דבורין, כל שבוע בחירות. תודה רבה לך. תודה רבה. איפה חננה? חננה מיור? בשיטת הכיסא החם. בשיטת הכיסא החם, שימו בינתיים שדר מהקווים פה, והנה חננה. חבר'ה, אנחנו בשידור, תודה. הצטרף אלינו כאן, עוד סידורים אחרונים. טוב, שמשתעשע עם הזה. איזה משתעשע? ננסה להרגיע את העסק פה. חננה מיור, ערב טוב. ערב מצוין. כתבת מאמר. כן. כתבת בעצם על הקשר בין הסכם השלום שחושף בתקשורת מה? הוא חושף בתקשורת מה שנחשף כמה פעמים לפני כן בנושאים הכי חשובים וקיומיים בחיינו כאן, וזה שהתקשורת טוענת שיקרה ככה, ונתניהו טוען שיקרה ככה, ועובר הזמן ומתברר שהתקשורת טעתה, ונתניהו צדק. ומה שאני טענתי... ומה התקשורת עושה אז? זהו, מה שאני טענתי זה שאם אנחנו מחפשים את שורשי האיבה, הרי הם הרי האיבה שלהם כלפיו היא אלימה, והיא כבר בכלל לא רציונלית, היא אמוציונלית. אני חושב שזה... כתבתי שלפי דעתי, שאני רואה את זה כעניין אנושי, ממדרגה ראשונה, שבן אדם שמקטין אותך שנה אחר שנה, נושא אחר נושא, בדברים החשובים ביותר, אתה אומר שלא נתקבל ל-OECD, הוא אומר אנחנו כן נתקבל ל-OECD, מתקבלים ל-OECD. אתה אומר, ההסכם עם איראן הוא עובדה מוגמרת ואין מה להילחם בו, והוא בכלל לא כל כך רע, הוא אומר לא, זה גרוע ואנחנו נילחם בו ואנחנו... ומצליח לשנות אותו. אז תראה, וכך חנן... וכך הלאה והלאה והלאה, ואתה יוצא והוא מוציא אותך כסוכן בורות. יפה. ואתה שונא אותו. וכאן מתבקשת השאלה, תראה, אז השינוי החיובי היחיד שראינו זה תופעת ריקלין שבא והזנה את השיח לצד השני. אבל מעבר לזה, תודה רבה. אנחנו לא ראינו עוד שום דבר מעשי על הדברים באמת השחור לבן שאתה מתאר פה. לאן זה הולך? מה עושים מפה? אני חושב שהציבור, והוא מוכיח את זה בסקרים כל הזמן, אני בעיקר מתכוון לסקרי מידת האמון של הציבור בתקשורת, שהם שפל שאין כמו בדמוקרטיה. זה לא מדאיג אותם? מה? זה לא מדאיג אותם? הם במלחמת. אני רוצה להגיד משהו, סליחה שנייה. אני קצת קראתי.
יש גוף שנקרא ICC בארצות הברית. הוא גוף שבעצם קובע את האתיקה לתקשורת האמריקאית. הגוף המוביל שם, בסדר? אני נדמתי, חשבתי שהתפקיד הראשון של התקשורת זה להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה. זה המצאה ישראלית, זה לא נכון. אתם יודעים מה התפקיד הראשון? לתווך מידע אמין ואמיתי ככל האפשר ללא נטיית לבך, כן. עבור כמה שיותר אנשים בצורה מאוזנת ומגוונת. אני אגיד לכם, אני אגיד עכשיו לכם... רגע, אז שאני, שהם, זה לא מעניין אותם, אני כבר לא פותח חדשות, אתה יודע, לא רואה רוצה, אני לא מאמין להם. שמע, אני חושב שהם פשוט במשימת חיים, מכיוון שמבחינתם אי אפשר להיות מובסים בקרב הזה, כי אם הם מובסים בקרב הזה, בעצם הם איבדו את כל המוניטין המקצועיים שלהם, מעשרות שנים, ואני חושב שהדבר שנגדו הם לא יוכלו להילחם, אתה אמרת, שום דבר פה לא משתנה. אז לפי דעתי הדבר שכנגדו הם לא יוכלו להילחם, ודיברת על זה פה עם דבורן לפני כן, וההסכם הזה, הוא ממחיש את זה בצורה מאוד טובה. ההסכם הזה ימם אותם. הציבור אומר, אוקיי, עוד פעם הוא טעו והוא צדק. אז אולי הוא צודק בעוד דברים שעומדים על הפרק. אולי כשהוא אומר שתהיה ריבונות והם אומרים מה פתאום יהיה לא על הפרק, הוא צודק והם טועים. הרי זה מחייב אותנו לחשוב מחדש הדפוס הזה, כי זה דפוס חוזר מהרבה שנים. אבל זה יותר מזה, חנן, זה מוביל אותנו פה להתפרקות החברה הישראלית, כי אם אין מדורת שבט, אם אנחנו לא מאמינים על שום דבר, לא מסומכים על שום עובדה, לא מאמינים לשום עובדה מציאותית, זה עלול פה לגרום באמת לקרעים ושסעים. שכל לא, אחד פה מדבר לא, שפה אחרת לא, לגמרי. לא, אנחנו התרגלנו בתור אזרחים של מדינה חופשית, שיש בה תקשורת חופשית, אנחנו התרגלנו שהשיח, הארנה, היא בתקשורת הממוסדת. ומזה אנחנו נגמלים לאט לאט. זה נודד לרשתות החברתיות, זה נודד, לא יודע מה, לפרלמנט, הם איבדו את האמון של הציבור, אחד מתוך שלושה בלבד מאמין להם. הם מבינים את מה שאתה אומר? אני לא יודע אם הם מבינים או לא. הם, אמרתי לך, הם במלחמת השמד, אין להם פריבילגיה. איך קראת למלחמה? השמד? מלחמת שמד, כן. השמד, כאילו, או שאתה מושמד או שאתה משמד. אבל אתה יודע, אני חייב להגיד שאני, בעבר הייתי מקבל את האמירה שזו מלחמת השמד שלהם. אלא שאתה רואה את זה לאורך כל הדרך, הם לא מפספסים שום הזדמנות למלחמה. זאת אומרת, הם מקופפים את הצד השני בכל, גם איפה שאפשר לוותר במש, אתה יודע, אין מציאות. הם עושים את זה. אין מציאות. וזה כאילו, זה נראה שזה הולך כמו שבקיר. אני חוזר למה שאמר דבורין, על אסטרטגיית המאבק המתמיד. אתה רואה את זה אצל אלדד יניב, הוא המנטור של הגישה הזאת. לא מוותרים על שום קרב, גם אם זה הופך אותנו למגוחכים, גם אם אנחנו אומרים דבר שכולנו... אז למה היה מין פסיבי? למה, תסלח לי שאני פה אכניס את עצמי, למה אין לי עוד עזרה? למה אנשים לא נכנסים ואומרים את ה... למה? הם כל הזמן משקרים. אני מדבר על תקשורת, ובתחום של התקשורת, אנחנו יודעים שהתקשורת איננה פסיבית, והיא מתגוונת. הנה, יושב פה ידידי היקר, שלא ישב כאן בעבר. כן, אבל לא. ובכלל ששלושתנו יושבים פה בערוץ שלא היה בעבר. הערוץ. ואנחנו גם פועלים בכלי תקשורת חדשים, כמו ערוץ 20 וכמו ערוץ 7 וגלי ישראל וכל זה, וגם אנחנו מכניסים עיתונאים בעלי תפיסת עולם לאומית לתוך התקשורת המיינסטרים, והדבר הזה משתנה כל הזמן, והדבר, החרב המתהפכת מעל ראשם, אתם חייבים לזכור את זה, תנסו להיכנס לראש של עיתונאי, של עורך בכיר, הרמת האמון הנמוכה הזאת, זה... בוא נספר לך משהו על עיתון הארץ. אתה צודק ב-100%, אבל מצד שני, כל עוד שהם ממשיכים למכור, ויש רייטינג, ומוכרים פרסומות, וזה... אבל ארי... אז זה יעבוד. אבל ארי... ארי? גם זה... אבל ארי? ארי כמו. גם זה... אני גם צריך שידור. גם זה בנסיגה מתמדת. פחות רייטינג ופחות מכירות של עיתונים. גם שם הם... תן לי לספר לך בשורה משמחת. נו. מקורותיי בבון אומרים שעמוס שוקן מסתגר בביתו, כן. פוחד מקורונה, ורוצה לעשות שינויים מפליגים בעיתון הארץ, כי הוא לא מרוצה מהעיתון. אז תן לי להגיד לך אתה משהו. אתה חי באשליות. עמוס שוקן, את הצומת... אתה רואה שהעיתון מדרדר. את הצומת... אתה רואה שהעיתון מדרדר. שימון, תקשיב. נו. ובזה נסיים, אני מבין שאין זמן. לא נסיים. אבל אתה רוצה נסיים. לא. את הצומת... מה, הכל פה מבולבל במדינה. עמוס שוקן, תקשיב. ארכיאולוג הופך להיות עיתונאי. המרואיין אומר למרואיין מתי הם מסיימים. מה הולך פה? נו. עמוס שוקן עמד בפני צומת T בעיצומה של האינתיפאדה השנייה. זה היה מכתב הטייסים הסרבנים, יפתח ספקטור והחברים שלו, אני לא יודע אם אתה זוכר. העורך היה חנוך מרמרי.
חנוך מאמרי כתב את מאמר המערכת, מאמר המערכת של יום שישי, שגינה את מכתב הסרבנים. עמוס שוקן כעס, גדעון לוי כעס. אחרי זה חנוך מאמרי גמר את תפקידו. עמוס שוקן עשה מהלך חריג, וכעבור שלושה ימים פרסם מאמר חתום, בעד הטייסים הסרבנים, ובנקודה ההיא הוא בחר צד והעיתון השתנה. חנוך מאמרי... מעניין מה שאתה אומר, מתי זה היה, באיזה שנה זה? זה היה ב-2000 וקצת, 2, 3, לא זוכר. חנוך מאמרי עזב את העיתון, ואחר כך הוא אמר לי בשיחה על נסיבות עזיבתו, שמה שעצוב, מה שטרגי בעיתון, זה שהוא הפך משחקן במגרש למשקיף מהיציע, ואני מוסיף, זורק עגבניות מהיציע. זו הסיבה שבסוף הוא עזב? היה את העניין של להוציא ממנו את דמרקר, אבל זה היה סתם קש, זה היה סתם קוף. העניין הוא שהעיתון בחר, חנוך מאמרי בחר נגד הסרבנות, ועמוס שוקן חשב בחר להיות ציוני ועד, ועמוס שוקן פחות ציוני, והעיתון פנה בפנייה ההיא, ומאז אנחנו רואים מה נהיה עם העיתון. ואני מזכיר לך שעד האינטיפאדה השנייה עיתון הארץ לא היה בעמדה שבה הוא נמצא, ולכן אל תשלה את עצמך שהוא הולך לחזור לצומת יזו ולפנות שם ימינה, כי זה לא יקרה. את העמדה הזו אתה מגדיר אנטי-ציונית? את מי, את העיתון? לא, את העמדה שהוא בחר בה באותו... לא, אני לא רוצה להגיד אנטי-ציוני, אני לא רוצה להגיד פוסט-ציוני. אני רוצה להגיד... עשיתי קלוז'ר לטובת המצוסים. אני רוצה להגיד... אני אגיד לך, כי חננו מהציונות הדתית, הוא עדיין מהדור שלא מסוגל. כן, הוא לא מסוגל, אז אני אומר לך, עיתון הארץ הוא עיתון פוסט-ציוני. הוא מתנגד לציונות. וזה קרה ב-2002. וזה קרה לדעתי עוד בה, הוא התנגד להקמת המדינה, עיתון הארץ. אני מוכן להגיד... אבל הציונות הדתית לאט לאט מעכלת מה אומרים, גם הימין. אני מוכן להגיד... בסוף אני אבין. בוא אני אגיד לך משהו, בוא אני אגיד לך משהו. בעמוד המאמרים של העיתון מתנהל קמפיין שיטתי וקבוע וחוזר על עצמו שוב ושוב נגד הציונות. בזה אתה צודק, הציונות היא העליונות הלבנה, הציונות סיימה את דרכה. White supremacy. הציונות היא גזענות. תם זמנה. צריך להיפרד ממנה. כל הזמן חוזרים המסרים האלה שם. אני סתם רוצה לזרוק לך תזה. ואם בשנייה רגע, ואם המסרים האלה חוזרים, סימן שיש עורך שאישר אותם. טוב, חברים, אתה רוצה משפט אחרון, תגיד, כי אנחנו רוצים לצאת לברייק. סתם תזה לזה. לתחושתי, חלק מהשינוי שנעשה אצל נתניהו באומץ לצאת נגד התקשורת, הוא דווקא כשהגיעו אליו צעירים ואמרו לו, סדר היום לא אמור להיקבע מהארץ. הרשתות החברתיות וטראמפ. אלא דווקא להפך, בוא נתנגח איתם. יאללה, חברים, חנן עמיור, תותח, תודה רבה. תן בראש, אתה אפילו יכול יותר. יאללה, חברים, אנחנו... הוא ממלכתי, גם אני... כל הציונות... אגב, גם אני ממלכתי, אבל צריך לצאת נגד אלה שלא ממלכתיים ולא ציונים. אני באלון בלזר בגוש ציון שמאלני, ואתה בתל אביב ימני. אך, זה פגע בי מאוד. אנחנו רוצים להתפרנס, תחזרו לנו לבלפור, חנן עמיור הבטיח שהוא יהיה יותר חזק. פרסומות. חזרת אלינו, אנחנו נמצאים סמוך לרחוב בלפור, ליד מעון ראש הממשלה. הפגנת הימין מתאספת והולכת, נרקמת לה באיטיות. ערב טוב לאביר גרינצייג, יועץ אסטרטגי. ערב מבורך. ממה נתחיל, מההתחלה? בוא נלך לשם. טוב, בוא נתחיל בחירות, כן או לא? אני מאמר שלא, אבל זה מסוג הדברים שתמיד יש לך כדור שלג... מאיפה הבאת את זה? אני אגיד לך, ההנחה יש שכל מרכיבי הקואליציה, כשאתה בוחן את האינטרסים שלהם לכשעצמם, כשאתה בוחן את האינטרסים של גנץ, של נתניהו, של המפלגות החרדיות, אף אחד אין לו שום עניין בבחירות, אף אחד לא הולך להרוויח בבחירות. שכחת מישהו אחד? מרכיבי הקואליציה? לא. ראש ממשלת ישראל? גם לא, אין לו עניין ללכת לבחירות, הוא לא מחפש את הבחירות בכוח. סליחה? כן, אני לא קונה את כל הזה. רגע, והוא לא פחות מנבצרות, והוא לא פחות מהעניין שהוא הולך לבית משפט? הוא נערך לאופציה של בחירות? אני לא חושב שנתניהו מחפש בחירות. הוא יודע שהוא יכול להיגרר לשם ולכן... בינואר, אנשים לא מבינים, ציבור יקר, אתם צריכים להבין. בינואר הוא נכנס לבית המשפט, הוא נכנס לקורלס. נכון. משם אני לא רואה איך הוא יוצא. יכול להיות. אני לא מאמין בדין צדק. אני כן אופטימי, לא בגלל הדין צדק, לא בגלל דין צדק, בגלל שאני אופטימי, כי המערכת מדי רקובה ומדי איטית. אני חושב שיקח עוד הרבה שנים, אתה יודע, אוהבים להספיד את ביבי כל הזמן, עוד חודש, עוד חודשיים, יש עוד הרבה שנים עד שנגיע לסוף התהליך של המשפט. אז גנץ יהיה ראש ממשלה. אולי, אני לא חושב, אני בניגוד לכל אלה שמהתחלה אמרו, אין שום סיכוי שגנץ יהיה ראש ממשלה, ואין שום צ'אנס לזה. אני חושב שנתניהו, כשהוא חתם על הסכם, הוא לקח בחשבון את האופציה הזאת, שיש רוטציה גם. הוא הולך עם זה, ואם גנץ ייתן לו, לפחות בחצי השלטוני שלו, אם גנץ יממש את ההסכם, ובשנה ומשהו הקרובות, ייתן לביבי לשלוט כמו שצריך, יכול להיות שגם תהיה רוטציה. קלר, גרינצייג, אני לא יודע מה הוא עושה איתנו. כן, אני אגיד לך משהו. יכול להיות שגם בסוף
אתה דיברת על הקורלס שמחכה לו בינואר. תראה, בסוף זה גם חלק מהסיפור הזה, זה עניין של דינמיקה. הרי גם המערכת, הרי אנחנו רואים תמיד שכשהיא מרגישה שהיא לא תצליח לעשות משהו, היא מפחדת. וככל שנתניהו יגיע למועד הזה יותר חזק, כזה שאמר, אני מעז ללכת לבחירות, וכל המערכת אמרה לו, לא, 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 תעצור. כזה שסוגר פה הסכמי שלום, יכול להיות שזה יביא לו הרבה יותר ביטחון, לא ללכת לעשות את, להמשיך בלי בחירות. צריך להוסיף גם שנתניהו, המוכנות שלו לבחירות היא תמיד זה שהוא כבר יצא לשווקים, וזה, זה לא, לא אומר שהוא רוצה. הוא הלך לשוק. הוא תמיד מוכן לבחירות. זה המאפיין של נתניהו אגב שנים. תזכיר לי, חוץ מהחודש, חודשיים האחרונים, מתי נתניהו יצא כל כך הרבה החוצה. וכל פעם שהוא הריח סיכון לבחירות. ברגע שהוא מזה שיש אופציה, הוא כבר מוכן. הוא סוחר את היועצים הרלוונטיים. למה רובי ריבלין נזק וקופץ ומתחיל לדבר? זה באמת אתה באמת מתקשה בזה, זאת אומרת? זה שאלה שמפתיעה אותך? נשאל אותך. בכל הנוגע לנשיא המדינה רובי ריבלין, יש דברים שמפתיעים. אתה יודע מה? אני אגיד לך, לא הבנת את השאלה עד הסוף. אני אומר כזה דבר. אתה הסברת לי בהתחלה שזה לא טוב לביבי, לנתניהו, ללכת לבחירות. עכשיו, בהיגיון שלי, אם רובי ריבלין רוצה למנוע בחירות, אז אולי אתה אומר שלא מסתדר. הוא עוזר לנתניהו. קודם כל, כי גם אם נתניהו כשעצמו משוכנע בזה, ואנחנו יודעים שהוא לא אוהב בחירות, והוא חושב שזה יזיק לו אולי, הוא יודע שזה אימור, בחירות זה לא דבר פשוט. זה סוג של צ'ונט נקרא, שאתה נכנס ואתה לא יודע מה יוצא, אבל בשמאל איכשהו יודעים שביבי, הם לא מצליחים להוריד אותו בבחירות. את זה הם כבר ראו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, כמה פעמים אני כבר לא זוכר בדיוק. ולכן הניסיון שלהם כעת זה בוא נתמקד בהליך המשפטי, בוא נשאיר את גנץ שיעשה לו את המוות בתוך הממשלה, הפוך שלא ילך לבחירות, שישאר בפנים. אני אגיד לך משהו לדעתי, נתניהו לא רוצה בחירות, אנחנו רואים שהוא אדם מספיק רציני שנייה, רגע, הם לא מקשיבים לי, אני לא מצליח לחנך את הצעירים. אני אומר התרשמות, שימון, התרשמות. הוא מספיק רציני ומספיק אדם בוגר כדי לא לקחת את כל העסק הזה לסחרור. מצד שני, הוא הבין שהצד השני... הוא צריך לקחת את זה לסחרור, הממשלה לא מתפקדת, אחי. שימון, זה המשך. אין ממשלה. והצד השני מפחד, הצד השני מפחד. הצד השני ממש מפחד. רק שהצד השני מתנהג מתחילת הממשלה הזאת, כמו בגן ילדים, הוא מושפע מהרחוב, מההפגנות שקורות פה, ולכן נתניהו הגיע למצב שאומר לעצמו, זה כבר לא עובד. ולכן זה או בחירות, או שכולם חוזרים להתיישר. עזוב את ה-19 של בנט, שזה בסוף... יש איזה חשש שהגוש, חשש בשמאל, שהגוש הזה יביא 61 מנדטים בסופו של דבר. הוא מביא בסקרים. וזה אומר מבחינתם, זה כבר לא מצב שיש שר משפטים ניסן קורן. זה חוזר למצב של שר המשפטים, במקרה הטוב, במקרה הטוב מבחינתם זה הילד שקד. בוא לא נשכח שבמקרה הרע, לצורך העניין, הם יכולים לקבל שר משפטים את סמוטריץ', בסדר? תצלם את זה, ליאור, תצלם את זה. אז יש פה, כן... אנחנו בינתיים, אנחנו נעצור את השידור, יש פה איזו התגוששות. פעילי שמאל, פעילי שמאל נכנסים, מגיעים להפגנה של הימין. כן, אנחנו רואים את זה. אני יכול להתקהל, לצאת עליהם? אני לא יכול לזוז. אוקיי, בואו נראה. טוב, המשטרה. בינתיים, שימון, זה כבר פונה. המפגינים כבר מקודם לקודם, לכן המשטרה הוציאה אותם מעבר לגדר. אז כך שהם כבר עברו לצד השני. אבל תן לי לאמר, שימון, תן לי לאמר ש... המשטרה הצליחה להפריד אותם, תחזור אלינו ליאור. נכון, אבל... תן לי לאמר שערוץ 20 יהיה היחיד שישדר את התקרית הזאת. בערוצים אחרים אתה תמצא משמע סיפורים על ערוץ, על מפגיני ימין שניסו לייצר פרובוקציות. ברור, בדיוק ההפך. אני לא אתפלא אם עכשיו אתם רואים בערוצים השונים דיווחים הפוכים ממה שפה. אני רוצה לספר לך משהו. ערוץ 20 היחידי שמביא את כל השטח. נכון. ומספר את הסיפור האמיתי. ארי, קטעתי אותך באמצע, רצית לגמור? לא זוכר מה זה היה, אבל אפילו שים לב לאווירה כאן. לשירים מאחורה, אפילו שירים ישראליים, כמו שנהוג לחנות ארץ, זה ארץ ישראל היפה, נכון? כמו שהאליטה אוהבת איזה. דווקא אנרגיות טובות, ובעיקר שימון, תראה... וצריך להגיד, אף אחד לא מתפשט פה. אתה רואה שזה גם מתעורר, זה מתעורר. כיכר פריז, אף אחד לא מתפשט. אחד הדברים החשובים, אם הימין מתעורר בהפגנות כאלה, זה סימן טוב לנתניהו. זה סימן טוב מאוד. אנחנו רואים פה אנשים שבאו, כשאין להפגנה הזו באמת מטרה, לעצור את התמיכה, מה שזה לא יהיה. הצעד מרח. לחזק את נתניהו, לחזק את פשוטו. יש להם אמירה שהיא כל כך בוערת, והם יוצאים החוצה. טוב, בוא נדבר על החרדים. תסביר לי את המשחק הכפול או המשולש. אני לא יודע אם כל אחד זוכות כבר. השיקול הראשון שלהם, הם לא רוצים בחירות מסיבה מאוד פשוטה. אין כסף בקופה. בחירות זה סיפור יקר. שלוש מערכות בחירות שחטו את הקופה של המפלגות. כל המפלגות הקטנות. אגב, גם הרשימה המשותפת לא רוצה בחירות. בסדר, לצורך העניין. זה אחד. שתיים, החרדים מרגישים שהם, ביבי קצת יחזב אותם בדברים מסוימים. זה היה חוק המרה וכל מיני ניואנסים שם שהיה כמה דברים שהם קצת התפסו. אז הם מרגישים שהם צריכים להיות כאילו ניטרלים, כאילו לשדר, לשחק את הניטרלים, שלא יהיה לאף אחד ספק, בסדר? כל האיומים האלה של אנחנו לא מחויבים, כן מחויבים. ש"ס ויהדות התורה ילכו עם הליכוד
ואימא, אין להם אופציות אחרות. זה לא עניין של, אתה יודע, הם יקבלו החלטה אחרי הבחירות או משהו כזה. הם לא ילכו עם לפיד, הם לא ילכו, אפילו לא עם בנט באיזה קואליציה חלופית. הם ילכו עם הליכוד בגוש אחד. הם באמת יגידו את זה, בנים לא. הם באמת לא רוצים בחירות? כן, חד וחלק. ארי. הם לא רוצים בחירות, קודם כל זה ברור, ולא רק הם רוצים את גנץ כראש ממשלה. הם התיישבו עכשיו במשרדים, הם צריכים תקציבים, הם בבעיה, זה לא באמת לא טוב להם. ולא רק שהם לא יפרדו מהליכוד, אתה צריך להבין, הצד השני של המחנה הלך כל כך רחוק מהיכולת בכלל להגיע לאיזשהו גישור עם חרדים, שרק ראינו את זה בחוקים הקטנים של חוק האמרה וכל מיני דברים כאלה. המפייניקים של פעם, החיים רמון שהבין שצריך להתפשר עם החרדים כדי למשוך אותם לשמאל, נעלמו, זה לא יכול לעבוד. אני אגיד לך עוד משהו על החרדים, וזו הזדמנות להרוס עוד איזה פייק ניוז שכל הזמן בשבוע האחרון אנחנו שומעים, החרדים רוצים 400 מיליון לישיבות, תקציב מיוחד, תקציב מיוחד. צריך להסביר. התקציב הרגיל עובר כמו שנה שעברה, זאת אומרת, בגדול כל דבר במדינת ישראל מקבל את מה שהוא קיבל שנה שעברה, נכון שאין התאמות ואין זה, אבל מקבלים. הישיבות, זה הדבר היחיד שהוא לא מוגדר בבסיס התקציב, אז הוא נקרא תמיכה, לכן הוא מראש מקבל רק 70%. באים חרדים ואומרים בצדק, למה שאנחנו נדפק בגלל שאין תקציב, ואנחנו היחידים שמקוצצים ל-70%, לפחות תשלימו לנו. אבי גרינצייג, תמשיך לתת בראש בטוויטר, יועץ אסטרטגי, תודה רבה לך, אנחנו יוצאים לפרנסה, אנחנו ליד בלפור, אל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים. חזרתם אלינו, אנחנו נמצאים בכיכר פריז, ליד רחוב בלפור, על רחוב עזה, מה שאתם רוצים, ליד בית ראש הממשלה. ערב טוב לסמדר שמואלי. ערב טוב. תשמעי, את היית שם. את היית מהמארגנות של מחאת כיכר גורן של השמאל. נכון. היית במחנה הדמוקרטי. היית יועצת של אהוד ברק. נכון. מה קרה? חטפת מכה בראש? אלוקים נראה לך בחלום? אלדד יניב אלדד יניב והעליב אותך? לא, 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 לא. לא, אז מה קרה? זה ממש לא היה אישי. מאיפה ההתפקחות? מחודש ינואר, אני חושבת, אני נמצאת באיזשהו משבר אידיאולוגי, כאשר אני מסתכלת על השמאל, ואני לא רואה תנועה פוליטית. אני רואה סטנדאפ קומדי שמתחפש לתנועה פוליטית. למה אני מתכוונת? הם מביאים את נעמה יששכר, נתניהו מביא את נעמה יששכר לארץ, והאינטרנט גואש נגדו באופן על ה... הצלחה ועל הממלכתיות שבה הוא מביא את נעמה לישראל, ואז אני מבינה שמשהו אחר קורה פה. שמה שנתניהו לא יעשה, הוא יקבל ביקורת, הוא יקבל אש. באמת לא יודעת את זה? ראינו את זה עכשיו... את לא יודעת שאם נתניהו מביא עכשיו הסכם שלום עם כל מדינות ערב, ומביא לפה ציים עמוסים בזהב. ראינו את זה עכשיו. אז מה היה הסיפור שהקש ששבר את גב ה... מה הגמל ששבר את גב הקש? אני יושבת מול החלטת בגץ, דיון מאוד מאוד מעמיק עם הימין והשמאל, שלושה ימים, ובסופו של דבר בגץ קובע שנתניהו יכול להתמודד ויכול להרכיב ממשלה, יכול לכהן. עכשיו, בגץ זה הכותל המערבי של השמאל, ואז השמאל מחכה טיפה בגלל הקורונה, ויוצא להפגנות... בגץ זה הכותל המערבי של השמאל. זה נשמע משפט כל כך טבעי ופשוט, זה מדהים. וזה נכון, וזה נכון. אבל כן. פה הוא זוכה להתעלמות, סליחה, כי זה לא באג'נדה. אז בואי ננסה לרדת לעומק. מה קורה לשמאל? יש שם משבר אידיאולוגי? מה קורה? למה אנחנו רואים פה כמעט מדי ערב אנשים מתפשטים, אנשים עושים פרובוקציות? באמת, יש שם אנשים אינטליגנטים וחכמים. נכון. לא אנשים טיפשים. הם לא מסוגלים להגיד... מה? ריקלין, אתה מכיר את המשפט, אסור לראות בנגמש? כן. חבר אותו למשפט, רק לא ביבי. ומזה תבין את הדילמה שבה מצוי השמאל בשנתיים האחרונות. זה נהיה מפלגה של הפצת שנאה, תנועה בכלל כוללת, שהיא מכוונת פרסונה אחת שהיא רוצה לשלול אותה, היא רוצה להיות הנגטיב שלה, והיא לא מצליחה להיות. נתניהו לעומתם הוא כמו טבלת אקסל על אנושית, וגנץ לא רוצה ללכת לבית ספר. עכשיו, מתוך המקום הזה, השמאל היום אתה לא יכול לנהל שיחה שהיא לא עוסקת בסרה, והיא לא עוסקת בפתיתים, והיא לא עוסקת במשפטי... והיא לא עוסקת בכתבות, והיא לא עוסקת בעניינים משפטיים, כל אחד נהיה משפטן. אז תראי, מאיה, אנחנו רואים כמה זמן, את אומרת שאצלך זה התהליך מאיה בן שלום. שאצלך זה קרה... סמדר שמואלי, סליחה. למה אתה מתווכח עם המנחה? טעות. למה אתה מתווכח? כבר זרמתי איתך, אבל היא זה. פדיחה שלי. והניסיון להבין רגע, האם... מתי הציבור הרחב בשמאל, או את יודעת, אנשים שפחות מתעמקים, יבינו את הדבר הזה, או שאין סיכוי? אני שואלת את אותה שאלה. אומרת, אני רואה פה את ההפגנות, ואז אני שומעת וקוראת ומדברת עם אנשים, ואני אומרת להם, תגידו, אתם רואים את הסקרים? אומרים לי, לא, אנחנו לא רוצים בחירות. אז איך אתם רוצים להחליף ראש ממשלה? תגידי, איך התגובות של החברים שלך? אנשים שומעים, את עוברת לימין. מה אומרים לך, התחרפה? אני רוצה להחזיר לך את השאלה, כי נמאס לי לענות על זה. מה דעתך? הרגו אותי.
הרגו אותך. הרגו אותי. את חייבת להסביר לי, מה זה אומר? זה אומר שלום, אני באמצע שידור. כמה מאות חברים ממש טובים, חברי נפש, חסמו אותי. במקום הזה שבו לא... אני לא מאמין לך, עוד פעם, עוד פעם, תגידי את זה. חברים טובים שחסמו אותי, שניתקו אותי, שאמרו לי שאני חולת נפש, שאני צריכה לקחת כדורים, שאני פועלת בחוסר ספק. חברים טובים? ואני רוצה לנהל איתם את הדיון ולהגיד להם, רגע, זו בחירת העם, הוא מוביל בסקרים, יש לו את חזקת החפות, בג"ץ נתן לו, אני מקבלת ניתוק משום של העובדות שאני מציגה. חברים טובים שלך. אין להם תשובות. אז ניתוק, אבל מה הם יענו לי? מה הם יענו לי? אני רוצה להעז לי... תגידי, ממתי השמאל הפך להיות כזו כך? זה מזמן ככה, תקשיב. אוקיי. אני, יש ציוץ של... לא ידעתי. יש ציוץ של ברק רביד, שאני... זה עוד חידד לי עוד שם את הסיפור, וזהו, כתב פעם, הוא רצה לתקוף את ברדוגו, אבל הוא הבין ששם הוא לא יכול, אז הוא שאל, הוא תקף את וילנסקי, איך וילנסקי יושב בכזה דבר? זאת אומרת, הם פוסלים לך את הלגיטימציה באופן מלא. אתה לא שם, אתה תחתך. ואני רוצה לשאול, בדיוק, האם זה יש, בדיוק, אני זה מדויק. לפני הבחירות, יש לי תחושה, ובכלל זה משהו שאולכם גבר, שהשמאל גם מעצים את עניין הזהות. זאת אומרת שבסוף אני לצורך העניין, אם אני סתם כלל ישראלי כזה, אני צריך בסוף לבחור בין המסור, בין היהודי לישראלי. או שזה, את יודעת, על כל המרכיבים של מזרחיות גם וזה. האם זה משהו שהוא מורגש שם, וזה משהו שהוא... אני חושבת שאתה גשר אחד טיפה אחורה. היום זה או שאתה איתנו, או שאתה ביביסט. השנאה לנתניהו, מסע הדמוניזציה כל כך חזק, שהיום אתה צריך לבחור. או שאתה איתנו, או שאתה... תגידי, למה אני כל כך מטריף אותם? משום שאתה בדיוק עונה להם למה שהם מבקשים. אתה הופך את זה לסטנדאפ קומדי, כי הם לא מדברים בהיגיון. אתה אומר, עד הסוף, אני יותר בדרן מכם. וזה המקום שבו הם משתוללים. וזה משגע אותם. נכון. אני גם מאמנת לתקשורת, אז אני רוצה להגיד לך שהציוצים שלך הם גאונים. למה? כי אתה לוקח הקשרי תוכן. אתה לוקח הקשר תוכן. הוכחה להצלחת הגאוניות. כשאתה מדבר על אמינות, כשאתה מדבר על חוק, כשאתה מדבר על קיום כללי המשחק, זה המקום שבו אי אפשר להתווכח איתך, כי אתה נמצא בהקשר הכי גבוה של השיחה, וזה המקום שבו אתה משגע אותם. במקום לא הבנתי, לא שמעתי משפט אחרון שבא? אני אומרת שכשאתה מדבר על הערכים הגבוהים, שם אי אפשר לגעת בך. אם אתה מדבר על כללי המשחק או על הגינות או על אמינות, מה הכי מוציא אותם מדעתם לסיום? מה הנקודה שהכי מעצבנת אותם? לא אצלי, באופן כללי. העובדה שהם לא יכולים לנצח את נתניהו יקרא את התנועה מכל תוכן. הם לא מצליחים לפצח את זה, וזה המקום שבו אני גם כן השתכנעתי ששכבת הפקידים רוצה להדיח את נתניהו. היא לא יכולה להתמודד איתו באמצעים של בחירות. האיש הזה הוא מאוד מאוד מוכשר. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולברך אותו על תהליך השלום, על הסכם השלום, על הסיכוי והפוטנציאל למזרח תיכון חדש באמת. וזה המקום שבו כשהם לא יכולים לעשות את זה, הם רוצים להתנגד לו באלמנטים אחרים. סמדר שמואל. שמואלי, תודה רבה לך, שיהיה לך בהצלחה. תודה. הימין מחבק את כולם, אנחנו בסדר עם כולם, גם אם את לא חושבת בדיוק כמון. תודה. תודה רבה לך, אנחנו יוצאים שוב לפרנסה. אל תלכו לשום מקום, נעשה פה רק יותר ויותר מעניין. הרחובות מתמלאים, פרנסה. ערב טוב, חזרתם אלינו כאן למרכז ירושלים, אנחנו נמצאים בסמוך לבית ראש הממשלה, מפגיני הימין מגיעים בהמוניהם אפשר להגיד, משטרת ישראל חסמה פה הרבה רחובות, נמצאת איתנו חבר כנסת מאי גולן, כדאי לשים את המיקרופון ליד הפה, אחרת לא ישמעו אותך. אני מחכה שתסיים קודם, אתה יודע, לך... סיימתי, למה באת לפה? קודם כל באתי כדי לתמוך בראש הממשלה שלנו, בנימין נתניהו, ראש ממשלה שמגיעה לו בעת הזאת תמיכה, אהבה, חיבוק מהציבור, חיבוק ותמיכה שנמצאים וקיימים, אבל לא באים לידי בידוי בתקשורת הישראלית המיינסטרימית. אבל הוא עשה פשלה. אני אגיד לך במה. הוא עשה הסכם שלום. איך הוא יכול לעשות זה לשמאל? זה לא עובד. מה זה הדבר הזה? על מה הם התלוננו? הסכם שלום. הוא עשה הסכם שלום, הם משתגעים. אני רוצה להגיד לך משהו, ריקלין. מה שקורה בימים האחרונים... בינתיים פה מכות ואלימות. כן, מאי. מפגיני שמאל מגיעים לפה. כן. טוב, אתה יודע מה הבעיה עם המפגיני השמאל? מה הבעיה איתם? אני אגיד לך מה הבעיה איתם, וזה אנחנו רואים את זה פה, ראיתי את זה כל הדרך לפה. הם לא מסוגלים להכיל את העובדה שאנחנו פה נמצאים מאוחדים, שמחים, תומכים בראש הממשלה, הם לא מסוגלים להכיל את זה. ולכן הם מנסים כל הזמן להגיע לפרובוקציות, לאימותים. עכשיו תן לי להגיד לך משהו על ראש הממשלה. מה שהוא עושה, באמת תחת לחץ בלתי נתפס, תחת משבר בריאותי, כלכלי, עולמי שאנחנו חווים, עדיין מצליח להביא
שלום בעוצמה, שלום תמורת שלום, עדיין מצליח להניג את המדינה הזאת עם מדיניות חוץ בלתי מתפשרת, תחת באמת לחצים בלתי נתפסים, מקדיש את היום יום, השעה שעה שלו למדינת ישראל, ועדיין, עדיין משהו לא יעשה. למה? למה? זה גם טוב להם. עזוב את השמאל, אבל התקשורת המגויסת שלא מפסיקה לתקוף את ראש הממשלה כאילו בדמה העניין. חברת הכנסת מאי גולן, כן. את הטענות האלה אנחנו מכירים פה ואנחנו דוברים אותם לא, לא פחות. לא, הוא שאל פשוט כן, למה לא. הגעתי. לא, לא, שנייה. סליחה. שנייה, למה הגעתי? ארי, עשית טעות. זה היה מאוד חשוב. ארי, עשית טעות. הגעתי, הוא עשה טעות. כן, לא מפריעים לי. אני מגיעה, אני הגעתי בגלל סיבה אחת. וזו הסיבה הכי חשובה. אני רוצה שתבינו ואני רוצה שהצופים היקרים של ערוץ 20 ישמעו. הגעתי כדי שאתם תראו שאנחנו כאן עם ראש הממשלה בעמדה מלאה מאחוריו. אני לא יודעת מי הגיע או מי לא הגיע. שאלו אותי את זה מקודם. שאלתי אותך אם יש פה עוד חברי כנסת. נכון, אני לא יודעת. כי אני לא מבין למה לא מגיעים פה חברי כנסת ושרים. אני לא יודעת. בראש הממשלה. אני לא יודעת, אני לא דוברת ולא מייצגת אותם, אני פה כי אני מאמינה שראש הממשלה בנימין נתניהו. שרקי, בוא לפה, שרקי. שרקי, בוא הנה. אני בוא נשאל אותך שאלה, אז מה? ראיתם דבר כזה? בוא, בוא שנייה, שרקי. ריקלין. בוא הנה, נו. אז הרמתי לך ל... אין דברים כאלה. בוא שנייה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. הרמתי לך לטייק נוסף של הזה, אבל אני רוצה להבין, אולי במקום ההפגנה הזאת, ואת בימים האחרונים פנית ליועמ"ש, שאלה או למה? לא, אתה מחוק. את התנהלותה של בן... סיכמנו את זה, רציתי לשאול את השאלה. לא, רגע, אנחנו תוך כדי, את פנית ליועמ"ש לבחון את התנהלותה של בן ארי. נכון, נכון. ואנחנו יודעים הרי כנראה איך זה יתגלגל. אולי ההפגנה הזאת שנמצאת פה הערב צריכה להיות מול הבית של בן ארי? קודם כל, הפגנה צריכה להיות מול הבית של בן ארי. אני חושבת שמה שעשה פה השמאל... אבל את עדיין לא היית שם. אני... אז בוא. מה, אתה בא אליה בטענות? היא באמת, אני רוצה להגיד לך משהו. היא לא חברה שלי, היא מגיעה כמעט לכל ההפגנות, גם בפתח תקווה וגם פה. אמיתי. אני בא אליה בטענות מהצד הנכון. אמיתי. באמת שאליי, אתה יודע, עם מה שאני עושה וההפגנות שלהם מגיעה, והדברים שאני אומרת שלא להרבה במחנה שלי, לצערי יש את האומץ להגיד, אני אומרת כי אני הגעתי לפה מטעם שליחות. הגעתי כי אני מאמינה במה שאני עושה, אני חושבת שהצורה שבה אנחנו חיים, מין דמוקרטיה, שהיא תחת מעטה של דיקטטורה, של פקידים, של פרקליטות, של שחיתות מסואבת, רגע, אל תעשה לו ככה, אני באמצע משפט, אל תדליק אותי. של שחיתות מסואבת, שחושבת שהיא יכולה להמשיך לנהל אותנו כשהם לא רוב העם והם לא הדמוקרטיה ואף אחד לא בחר בהם, זה לא מלא, תחפש את שרקי, זה לא משהו שיכול להמשיך בימינו, אתה מבין? הנה, הנה שרקי, בוא בוא שתי שאלה, בוא נו, תקשיבו, הוא כל כך מתרגש ממך. בוא, שרקי, מה דעתך על ההפגנה פה? אין לו תמיה, נו. מה? אני חולה עליו. תגידי, מאי, שאלה ברצינות, הולכים לבחירות פה? לא, אני מנסה עדיין להקל את מה שעשית פה כרגע. כי את מזל שור, ואת לא מהירה, טיטית. עשינו קטע עם שרקי, ברור. איזה מזל אתה ריקי? תאומים. תאומים. שאני אגיד מה אתה? וואי, וואי, וואי. קדימה, הולכים לבחירות. תקשיבו, אנחנו לא רוצים בחירות. הליכוד לא רוצה בחירות. כלומר, כן. אתה שם לשני את חנה בבלי פתאום. חבר'ה, אילונה. חבר'ה, מה קורה לכם? אבל, ככה אי אפשר להמשיך. אי אפשר לתפקד בצורה שמי שאמור לשבת איתך באחדות, בעצם מאתגר אותך כאופוזיציה, חותר תחתך, מתדרך נגדך, זה לא ככה. אתם יודעים, אני נמצאת בוועדות, אני נמצאת בעבודת הכנסת. מה שאתה רואה זה שאי אפשר להעביר חוקים, אי אפשר להעביר תקציבים, אי אפשר לדאוג לחברה הישראלית, וזה לא משהו תקין שיכול להמשיך בצורה הזאת. אני מאוד מקווה שלא נגיע לבחירות. למה, מה מצחיק אותך, ריקלין? מה קורה לך? הקריאות פה מהקהל לך, הקריאות מה אני מקשיב לך וקוראים... יש קוראים בשמך, מרימים לך פה, הקהל כנראה... אל מרים לך, אני מפרגן לך. חבר'ה, מה יש לכם להגיד? מאי פה זה... מאי, מה אתה... מאי... לא, אמרת שמרים לי. כן. זה הרגע, מאי. וואי וואי. טוב, תראה, שמעון, אולי זה סימן... איבדנו שליטה על השידור. חבר'ה, איבדנו את השליטה. אולי זה סימן... אני רוצה להגיד לך כמה שאת עניינים. חבר'ה, איבדנו פה שליטה על השידור. לא, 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 זה איציק זרקה, יש לי שום לך להיכנס. אוקיי, מילה. משפט, אוקיי. אני רוצה להגיד לך כל הכבוד לך, לעשייה שלך, איך שאת שומרת על ראש הממשלה, ואני אוהב אותך ברמות נשמה שלי. כל הכבוד. ריקלין, אני מת עליך ותהיה ענייני. את זה היית צריך להגיד מההתחלה. תיזהר, ריקלין. פרסומות, חברים, פרסומות. אה, לא פרסומות? אה, מאיה. משפט, תן לי משפט אחרון. מה, צריכה להיכנס? אני יכולה משפט אחרון, חבר'ה, תנו לי משפט. משפט אחרון. משפט אחרון. אנחנו נמצאים פה היום, חברים, אני מקווה שאתם שומעים אותי, בגלל סיבה אחת, והסיבה הזאת היא תמיכה בלתי מסויגת בראש הממשלה. מי שמנהל את המדינה הזאת כבר עשור, וחשוב להגיד שצריך לתת לו להמשיך לעבוד למען... תודה רבה, מאי גולן, בואי, מאיה.
אני יושב, אני... תקשיבי, העסק פה יוצא משליטה. העסק פה מעולה, אתה... הדיג'י... מה? לא הבנתי. אני באמת השידור, אתה יודע. בפעולה היום. אלן, מאיה בן שלום, פעילה חברתית. ערב טוב לך. פשוט הייתי צריך לתת מתן לשרקי. הוא להתראה לא מוכן, אבל שאת המתן הוא רוצה. זה כל כך פוגע בי. והוא חבר שלי. תגידי. אני חייבת להגיע, קדימה. ברור. שמי, את פעילה חברתית. למה את נמצאת פה? אני נמצאת פה כי אני חושבת שאנחנו צריכים קצת לחגוג. יש לנו סיבה למסיבה. אנחנו צריכים לחגוג את זה שעכשיו... את מה לחגוג? קיבלנו בסך הכל מתנות מאוד מאוד נפלאות לאורך כל השנה הזאת. אני לא מרגישה שהם קיבלו ביטוי מספיק. תגידי מה המתנות, תני דוגמה. כמובן, בוא נתחיל עם כל ירושלים, עם הכרה בירושלים, בוא נדבר על כל הטוב שקיבלנו באמת בשנה האחרונה, על הרמת הגולן, וכרגע סייסים, שאנחנו מתחילים לעשות נרמול של יחסים עם האסלאם. עם כל העולם הסוני, כמובן, כן. עם כל העולם הסוני, כמובן. ואנחנו נגיע דרך זה, אני מאמינה, גם להרבה יותר טוב גם מול אירופה, נגיע למצב חזק יותר ויציב יותר, ואז נוכל לדרוש גם שלום אחר ברמת... איפה את גרה, מאיה? אני גרה בכפר יונה. בכפר יונה. מה דעתך? צריך ללכת לבחירות עכשיו אם ראש הממשלה שומע אותך? תשמע, בחירות עכשיו זה קצת מסוכן, כי אנחנו כבר ניסינו 3 פעמים, ובעצם בכל הפעמים יצאה בעצם אותם תוצאות. נכון שמחנה השמאל קצת התפרק, נכון שיש שינוי. אין מנהיג, וראש הממשלה הביא שלום. וראש הממשלה הביא שלום, אבל אתה יודע, בחירות זה אף פעם לא דבר בטוח. תגידי, זה פעם ראשונה? אנחנו בתקופת קורונה. צריך להיזהר. לא טוב וצריך להיזהר. אוקיי, מעניין. אין כמו ביבי, וכולנו יודעים שאין כמו ביבי. פעם ראשונה שאת ככה תופסת את האוטו ועולה לירושלים בשביל הפגנה למען הימין, או שזה משהו שהיה גם בעבר? זה היה גם בעבר. זה לא... זה לא זה. אבל תשים לב לגישה, כאילו היא באה כולה בגישה חיובית, שזה בעצם הצד הזה, לעומת הצד השני, שכל היום משדר פה... מה את אומרת על זה שהשמאל מבואס מהשלום עם ייחוד האמות? תסבירי לי מה אני מפסיד. מה? שהשמאל מבואס? כן. תקשיב, מאוד קשה לפרגן לביבי, זה קשה. גם, אבל שלום, עשינו שלום עם מדינה ערבית. עשינו שלום, הם שמחים שעשינו שלום, הם צריכים לחפש מה לא בסדר. אוקיי, אני חשבתי שיגיעו פה הרבה יותר אנשים, אני חייב להגיד לך. אני מקווה מאוד, אני שעתיים וחצי בדרך, אני אחראית על הטלפון, אני הייתי אמורה להגיע הרבה לפני. האוטובוסים תקועים בקסטל כאילו? תקשיב, אני שעתיים וחצי בדרך. מאיפה? ברצינות? ברצינות. מאיפה? אני יצאתי ברבע לחמש מהבית. זה לא נורמלי מה שהולך בדרך. מי ארגן את ההפגנה הזאת פה? אבי סבן. אם היית צריכה לייעץ לראש הממשלה אם לצאת לבחירות או לא, בתחושה, במד הדופק שלך. תקשיב, ברור שאנחנו בתור ימין היינו מאוד מאוד רוצים שזה יקרה, אבל אני מאוד ריאלית, אני מאוד מבינה שבחירות זה לא קל. לא קל, לא קל. מד הדופק לא שם. אני כמובן אשמח שתהיה ממשלת ימין על מלא, אבל את החלומות שלנו אנחנו צריכים קצת להתאפק, אנחנו... אי, אתה מבין מה שהיא אומרת לך פה, שראש הממשלה בעצם נמצא פה בסוג של דדלוק, כי הוא לא יכול ללכת לבחירות, מצד שני הממשלה לא מתפקדת. נכון. אנחנו נמצאים פה בסיטואציה מאוד לא פשוטה. נכון. אני שואל אותך, את באה מכפר יונה לצורך העניין, עם ישראל באמת נמצא במיתון, עם ישראל באמת נמצא בקושי, או שהעסק פה יותר מורכב? מישהי שבא, מאיפה שאני אומרת לך, ממישהי שעובדת עם רוב... איפה את עובדת? אני לא יכולה להגיד, לצערי הרב, אנחנו חיים במדינה שאי אפשר להגיד וקיבלתי... מה, את פוחדת? בהחלט. רגע, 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 למה את חוששת? אל תכניס את זה, בא לי צופה בנו עכשיו. בטח שאני אכניס זה. למה את חוששת? אני לא יכולה. אוקיי, מה דעתך? לא יכולה, לצערנו הרב, אנחנו נעשה פעם על תוכנית על זה, יפים יותר. כן. אז אני שואל, תגידי, אולי לא היה צריך להפגין מול הבית... אז בואי, אני חושב שאני אבוא איתו ולא יכלתי. אולי היה צריך להפגין הערב מול הבית של יד בן ארי, ולא פה, כי אנחנו יודעים איפה מקור השחיתות. תשמע, פה זה לא הפגנה. זה לא הפגנה, זה מפגן שלום ותמיכה. אנחנו רוצים להגיד תודה. אתה יודע מה הערב הזה הולך להיות? תודה. הולך להיות סרטונים לחברי כנסת שאנחנו רוצים להגיד להם תודה. אבל הם לא מגיעים לפה, חברי כנסת. למי אתם הולכים להגיד? לא, הם לא מגיעים, מאיה. הם לא מגיעים. תלוי למי, תלוי למי. יש לך פה הזדמנות. מאי גולן ראינו. תני לנו שני שמות לצופים, עכשיו שידור פרסום ראשון. מאי גולן, אנחנו הולכים לפרגן למי שעושה לדודי אמסלם, לחבר כנסת קארי. תגידי מאיה, אולי זה הייתה טוב. יש לנו תותחים. אבל תגידי, יכול להיות שהייתה טעות לעשות פה את ההפגנה עכשיו, כי ההפגנות כבר התחילו לדוח. אבל זה לא הפגנה. אתם מתקשים הפגנה, זה מפגן תמיכה, אתה תכף תראה את התכנים, חבל, הם פה בכיס שלי. ריקלין, אנשים פה הגיעו חגיגיים כאלה, יפים ליהנות מהזה, תראה את הלוק. באנו באהבה, לא באתי עם שחור כמו תמיד. לא, אני רואה פה מדי פעם כל מיני התנגשויות, אני רואה שוטרים מפרידים, לא אתם. אני כתבתי להם היום ציוץ. המפגני שמאל מגיעים, לא הימין. לא הימין. כתבתי היום, כתבתי להם. את בטוויטר? כדאי להיכנס לשם? אני שלחתי לך ברכה לבן שלך חייל וכתבת לי אמן. לא שמתי לב. סתם, סתם. האמת ש...
יפה. מה, מה אמרה? לא שמעתי את זה. שלא היה. לא, כן היה. היה? חשבתי שאמרת שלא היה. מה זאת אומרת? מה לא היה? לא הבנתי. ברכה, כתבר ברכה לא שמת, לא זכרת. בטח שהוא שם, הוא כתב לי אמן. לא, הוא לא זכר עכשיו. לא, היו כמה מאוד ברכות, במלוא הצניעות, אתם יודעים מה זה, כשקצת כל הדברים האלה. את אופטימית בסופו של דבר? מאוד אופטימית. מאוד. כי מה? כי העם התעורר. כי אני פעילה בשטח, אני לא רק מדברת בטוויטר, אני גם יוצאת החוצה, אנחנו גם מדברים עם אנשים, עוד מעט גם יש מיזם חדש, עם עוד כמה חברות מהטוויטר. מה זה? אני רוצה לשמוע, מה זה המיזם החדש? אנחנו רוצים לצאת לשטח ולדבר עם אנשים, לפגש איתם בגינות ציבוריות בערב. אין עייפות, אבל אין עייפות בשטח. אין עייפות, להפך, יש התעוררות. שמעת על סמדר, יש הרבה כאלה. כמה מתנדבים אתם כבר מונים אנחנו, הגרעין הראשונים? אני רק אגיד לך שאנחנו בכפר יונה לפני הבחירות האחרונות עמדנו על 27% ואחרי שיחות ושטח הגענו ל-47%. שמע, ארי, אני שומע אותה, אולי נראה. זה עוד דרך לניצחון. זה רק לדבר, יש הרבה בורות בחוץ, הם לא יודעים, הם לא אשמים, הם לא יודעים. אז אם את מדברת ככה, את עושה לנו לך שכן לבחירות. אם את אומרת שהשטח מתעורר. חכה, תן לה לעבוד, תן לה לעבוד. שנה ונדבר. בשביל זה עושים חד שנתי ודו שנתי. אנחנו נדבר שנה הבאה. טוב, חברים, נראה לי שאנחנו צריכים לסכם את השידור. מאיה בן שלום, פעילה חברתית. יישר כוח שאתם פה, תודה רבה לך, ערב טוב. ארי גלר, ערב טוב, תודה רבה לך שהיית פה. תודה רבה, היה לי נעם לי עם האליטה החדשה של ישראל. שכחנו לפתוח את השידור בזה שהיום ראש חודש אלול. האליטה שוכחת, מתחילה לשכוח את המסורת. מתחילה לשכוח, אז ראש חודש אלול, מתחילים לאחל כתיבה וחתימה טובה, תקיעת שופר, העסק מתקרר, ואנחנו נפנה למהדורה של... Thank you.